מצאנו לך גידול במוח, אומרים שזה יושב לי בחלק שאחראי על הדיבור והחשיבה, ודבר אחרון זה שצריכים לנתח בעוד שבוע. יש לכם שבוע לחיות, מה אתם עושים? זה שאנחנו צריכים כלים פרקטיים לעשות את זה. וזה הדרך שבו צוותים מנצחים עובדים. החוכמה היא לדעת איך ליישם את זה בכל רגע. ניצחון והצלחה, victory and success, אלה שני מושגים שאנחנו לא באמת נותנים להם יחס שונה, שבפועל אנחנו מדברים על שני דברים מאוד שונים. peace of mind זה אומר שאני נכנס למיטה בסוף היום, ואני אומר, אני יודע שלא יכולתי לעשות יותר מזה. הצלחה שניצחון לא בשיטתנו. וזה מסר נורא, נורא, נורא ברור שאנשים מתבלבלים בו. כשאנחנו מגיעים למיטת המוות והולכים להיפרד מהעולם הזה, אז מה שיקרה לכולנו, אנחנו נסתכל רגע במבט לאחור ואנחנו נשאל את השאלה הבאה, האם עשיתי את כל מה שיכולתי בכדי להצליח? אם התשובה היא כן, נפרדים מהעולם הזה בשלום, ואם התשובה היא לא, אז נפרדים בייאוש. כל יום תסיימו את היום, כנסו למיטה ותשאלו את אתכם, לא איך הייתי היום, האם יש לי peace of mind? אם התשובה היא כן, תשנו טוב בלילה, ואם התשובה היא לא, get the fuck up ותעשו משהו לגבי זה.